ערס השמש בורח, יוים ווב, ערב שבס קוידש, הסדר, מיקייץ, חוב זיין, כיסלב, גימל דחנקה, עטוב שין, עין, היי. אתה צריך להיות מאוד מאוד שמח שנברי שם זרע ישראל ולא יסעני גוי כגוי הרוצויס. הבן הזל אמר לקוט המרן חיליק פי סימן יוד, מה שבני אדם רחוקים מהקודש ברוך הוא, מפני שאין להם ישוב הדס. כי אם היה להם ישוב הדס, כל החיים שלהם היה הולך בדרך אחרת לגמרי. אדם מסתובב בזוהי לו מבועל, מבולבל, ונדמה לו שהוא לא שווה לשום דבר, וזה סוף העולם. הוא רואה רק שחור. הוא רואה רק חושך. מאיפה זה בא? כי אני איש ודעת. כי אם הוא היה מיישב את דעתו, היה רואה איך שהחיים פורחים, הנה יום, הנה לילה, הנה שבוע, הנה חודש, והנה שנה. הזמן פורח. כמו צל. אף אחד לא קולט את זה. רבינו זל אומר לקוט המרן, חיליק, בייס, סימן, סמך א'. 70 שנה של אדם פורח לאדם כמו רבע שעה. וחושבים שזה סתם אמרה מרבן זר. שמר. שהשנה, השבעים שנה, פורחים לאדם כמו רבע שעה. אני מוכרח להגיד לכם. הקדוש ברוך הוא עזר לי שעברתי כבר גיל השבעים. אני זוכר כשעשו לי חלקה, הייתי בגיל 3. וזה היה רק אתמול. והנה אני כבר היום למעלה משבעים. וזה פרח. ולכן, כשיש לאדם ישב עד אז, רואה שהזמן כל כך פורח. הנה יום, הנה לילה, הנה שבוע, הנה חודש, הנה שנה. הנה אנחנו עושים עוד פעם בשבת חנוכה. עכשיו רק הכנו את עצמנו לנסוע אל רבנו זל על ראשונה. וחכינו וציפינו על ראש השונה, ועכשיו אנחנו כבר עומדים להיכנס בשבת חנוכה. האם הזמן לא פורח? ולמה באמס לא מרגישים שהזמן פורח? ושאין ישוב הדעס. אומר בינו למה אין ישוב הדעס? כי האדם הוא מורמר, מדוכה, עצוב. אין לו שמחה. ולכן יזרון רבינו זל מאוד מאוד השמחה ואמר לקוט המרן, חיליק בי שמח עובדלת מיץ וגוי לליאז בשמחה תומת. רבינו זל לא נותן לנו עיצה להיות בשמחה. אני נותן לך עיצה טובה. תהיה בשמחה. רבינו זל אומר, מצווה גדולה להיות בשמחה. זה המצווה הכי גדולה שרק יכול להיות. כי בפרש אומר רבינו זל ספר המידס, אוי שמחה, סימן א', כשאדם עושה מצווה בשמחה, בידוע שלי בשולם ממלכו, כשיהודי סז ושמח עם הציציס שעליו, עם התפיל שמניח בכל יום, עם המזוזה של פסח ביסוי, עם המחולים כשרים שאוכל, עם שמיר השבא שלו, בזה הוא מגלה את תואר לבבו. מגלה שהוא מאמין בקודש ברוך הוא. ואני מקיים את המצוות לא מפני שמוכרחים, אלא מפני שאני רוצה. ולמה אני רוצה?
שהאבא בשמיים נתן לנו את המצוות האלו. אנחנו שמחים ועליזים לקיים את מצווי סובס בורך. אף אחד לא מכריח אותנו. אנחנו עושים את המצווס בכיף, בשמחה, מפני שזה הציווי של אבינו שבשמיים. באנו לזה אוילום לקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה, כסר. טוב, ריש, חוף, אוירויס. זה כסר. מה זה הכסר? ריש ממחס מצווה ססי, שסו לא יססי, זה תרייג. ועוד שבע מצווה דרבנן, זה טוב ריש חוף, כסר. אנחנו, עם ישראל, עם קדוש, בני הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, בוא נמרתם לבעי לגרם, קיבלנו את הכסר הזה בהר סיני, ואנחנו מלבישים על עצמנו את הכסר בכל יום, בכל שעה, בכל רגע. כל אחד ואחד מאיתנו משתדל לקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא בשמחה עצומה, ומפני שהקדוש ברוך הוא רצה. הוא לא הכריח אותנו, אנחנו עושים את זה בכיף. אנחנו עושים את הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה השמחה שלנו. ואין עוד שמחה יותר גדולה מזו. ולכן לא בחינם שרבנו זל אמר, וכותמר חלק בי, שמחוב דלת מצווה גדוי לליה של שמחה תומד, הוא להכריח את עצמו עם כל הכוחות להיות רק בשמחה. ולכן אל תהיה בטלן. עכשיו אנחנו באמצע ימי חנוכה הקדושים. שרבנו זל אומר לכותמר חלק בי, סימן בי, שימי חנוכה הם ימי תוידו וידו, לתת תודה ועודה לקדוש ברוך הוא. או איך אנחנו צריכים לתת תודה לקדוש ברוך הוא? שנבראנו בזרע ישראל, עם ישראל הם עם רחמן, רחמן הקדושים אומרים, שלושה סימונים יש באום הזה. רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. ובואי נשאלו אלו, מי כעם כסרוב גאיכות באורץ? אין לך עם, כעם ישראל. אחד מרחם על השני. עוזרים אחד לשני. בצורה כזו שאין בכל אום הזה אוילום. החסד שאחד עושה עם השני. יש בין עם ישראל כל כך הרבה ארגוני חסד. יהודים הם ביישנים, מחזיקים את עצמם ללא כלום. מה שאין כן אומסו אוי לא, אנחנו עדים. 2000 שנה הם הורגים, שוחטים אותנו עד הסוף. הם בני שמואל, והם בני איסוף, והם המולייקים. ארגו במשך 2000 שנה מיני מיליונים אחינו בני ישראל, רוצחים. ולכן עלינו לשמוח מאוד מאוד שלא יוסעני גוי, כגוי הרוצויס. כל אלו היפי נפש שרוצים להתחנף לגויים, מסכנים, הם חושבים שהגויים ירחמו עלינו אם נחנוף אותם. לא יכולים להיות יותר חכם מהתן אלוקי רב שמעון בן יוחאי, שאמר, הלוך בידוע שעשיו שונא ליעקב.
אנחנו מוצאים שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, לו יחיה לפניך ישמעאל. מה זה? אלא אברהם ידע שמה שהקדוש ברוך הוא אומר ככה זה. הקדוש ברוך הוא אמר על ישמעאל, הוא יהיה פרא אדם, יודוי בכל ויד כל בוי. הוא מוכן אפילו להתאבד, העיקר להרוג יהודים, ולהבדו גם מאומס אוילום. זה מה שאמר אברום אבינו לקדוש ברוך הוא, לו יחיה לפניך ישמעאל. הלוואי שהוא ירצה לחיות. הפן האדם הזה מוכן להתאבד ולקחת עם עוד נפשות חפים מפשע. אילו הם אומס אוילום. ולכן די כי עכשיו בימי חנוכה אנחנו צריכים לתת תודה לקדוש ברוך הוא שנבראנו מזרע ישראל. ולכן אני לא מבין למה אתה עצוב, למה אתה במורמר. אין זה לשיגון נכנס בך, שד נכנס בך. כשאדם חוטא הוא בורק קליפס ומשחיסים, שהם מכניסים באדם מרירות ודיכאונות, אתה צריך להתחיל לקפוץ ולצול ולשמוח ולרקוד שזכית לברות בזרע ישראל. ואנחנו עכשיו בימי חנוכה הקדושים שנותנים תודה לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות שעשה עמנו ועושה עמנו. הרי כל עם ישראל בכל העולם כולו הם כמו כבשה אחת בין 70 זאבים. 70 זאבים רוצים לטרוף את הכבשה, והקדוש ברוך הוא שומר עלינו. ולכן עכשיו נכנס שבת חנוכה. זה צריך להיות לנו שבת מיוחדת. שבת שבו אנחנו נותנים תודה לקדוש ברוך הוא על עצם השבת, שאנחנו שומרים שבת, שזה המתנה הכי יפה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. כמו שאומרים חכמים הקדושים, אומר לה הקדוש ברוך הוא למוישה, מתון אותי ויש לי בבית סקנוזה ושבת שמו, ואני מבקש לתנא לישראל, לך ועדיהם. אומרים צדיקים שבכל ערב שבת שומעים את הקול של מוישה רבנו. כל נשמה בערב שבת מתעורר. הנה שבת בא, הנה שבת בא, הנה שבת בא. זה הקרוז שהקדוש ברוך אמר למוישה, לך תדיע לעם ישראל שיש לי מתנה לתת להם, שזה שבת, ולכן אנחנו צריכים מאוד לשמור בשבת. להיות רק שמח וחז ושלום, לא לריב עם האישה, ולקרב את הילדים, לספר להם סיפורי צדיקים, לספר להם מפרשת השבוע. ולכן אל תהיה בטלן, תיקח את עצמך בידיך ותראה שיהיה לך שבת נפלא, בפרט השבת הזו שזה שבת חנוכה, שאז מאיר אור של משיח. צריכים לשמוח מאוד מאוד בשבת זו. מבורכם חודש טייבס, הנה נכנס כבר גם חודש חדש. ולכן תשמור מאוד מאוד ערב שבת, תראה בערב שבת הזו להיות מאוד זריז, כי צריכים להדליק נר חנוכה לפני שהאישה מדליקה נרות שבת. ולכן 45 דקות לפני השקיעה תדליק כבר נר חנוכה, ואחר כך אשתך תדליק נרות שבת.
ותשמור מאוד מאוד לא להתקרב אל השקיעה, כי אז אסור כבר להדליק לא נרות חנוכה ולא נרות שבת, כי כשמגיע השקיעה זה כבר שבת ואסור לעשות מלאכה. אז צריכים כל שבוע להקדים להדלקת נרות ב-40 דקות, כי תויס ושע בזה מדורייסה. על קופונים 20 דקות, אבל לא פחות מזה, ככה כך מחלבים שבת, וזה צריכים ללמד את האישה. עדיף להדליק ב-40 דקות לפני השקיעה. מקסימום 20 דקות, אבל לא יותר מוכר, כאז החיל שבס. והבעל צריך עכשיו להדליק נער חנוכה לפני נער שבס. אנחנו מתפללים מנחה אחר כך. כל המדליקים נער חנוכה, ואחר כך האישה מדליקה נער שבס. ותדעו לכם, שאז איזה רוצן גדול בשמיים. הקדוש ברוך הוא יעזור שנקבל את השבת הזו בשמחה עצומה, ומאיתן שכבר יהיה שלום בין עם ישראל, שנתפטר כבר מהיוונים המסיימנים שרוצים לקור מאיתנו את השבת, רוצים לקור מאיתנו את כל המצוות, ונזכה ביחד לאחדות אמיתי, וביחד נקבל את פני השבת ואת פני משיח צדקנו.